לעשות כמה תרגילים. מה עם החיים שלך? אתה נבראת בעולם, ואפילו אם המשימה הייתה צהלית, היית צריך קיים. כשבא אחר ואומר לך, תשמע, מתוקף תפקידים וחוק, פקודות מטכ"ל, אתה צריך לשמע לי, מהיום אני המפקד שלך, אין אבא ואין אמא, אתה מסרב פקודה, אני יכול לעשות בך ככל שהחוק מאפשר לי. זהו, אתה לא ברשות עצמך, פתאום שללו לך את החופש, אומרים לך, אתה פה נתין, אתה יש לך מספר, ואתה צריך לשמש את מה שאומרים לך. לא, אתה מסרב פקודה, זה חמור ביותר. מי בא? מכוח מה? אנשים שקדמו לך, שהחליטו שזה מה שצריך. אם בורא עולם בא ואומר לך, אני לא מעמיס עליך כמו בצבא, לא. אני אומר לך, קום בבוקר, תגיד זמירות, תשיר, תשיר, תשיר זמירות. אתה לא יודע לשיר? תגיד, אל תשיר, אל תשיר. תגיע לשירת הים, אתה יודע לשיר? תשיר, אתה לא יודע לשיר? תגיד, אז ישיר, הוא שר, אני לא יודע לשיר, אז ישיר משה אומני, בסדר. תגמור את התפילה, תלך הביתה, תאכל, תשתה, הכל טוב יפה, הנחת תפילין, שמת ציצית, יש לך מזוזה בפתח, נשקת את המזוזה, כל אלה נסביר תכף למה. יפה, אתה יוצא ליום עבודה, ובעזרת השם יתברך, השם איתך, לך, תעבוד, תעשה מה שאתה צריך. תתפלל אחר כך מנחה ערבית, תלמד שיעור בערב, הנה שש מצוות עשה, זה הסיפור, לגבר, לאישה פחות, שש מצוות עשה, תפילין, תלית, תפילה, קריאת שמע, לימוד תורה וברכת המזון, אתה אוכל, תודה למי שנתן לך לאכול, זה הכל. יגיע יום שבת, ביום שבת תנוח, תנוח, אל תרוץ, אל תעבוד, אל תשתולל בכבישים, תנוח. תקנה לך קצת פיסטוק חלבי, גרעינים, בוטנים, שב יפה עם המשפחה, תשירו. אתה לא יודע לשיר, הם ישירו, תשמע איך הם שרים. תקראו קצת דברי תורה, תנוחו, תטיילו, בלי מכונית. מותר לעשות דיאטה גם. וזהו. קשה? ואומר הקדוש ברוך הוא, תדע, אם תאכל שלוש סעודות בשבת, כל השבוע אם לא תאכל אני לא מחייב אותך, בשבת אני מחייב אותך. שלוש סעודות שתהנה, תהנה, תקנה כל טוב, תהנה בשבת. על כל סעודה שתאכל יותר, אתן לך שכר יותר. גם תקבל גן עדן על השבת. גן עדן אני אתן לך. שכל השומר שבת כהלקתה, מוחלים לו על 70 שנה של עוונות. מה זה גודל השבת שהקדוש ברוך הוא נתן? למה? כי מי ששומר שבת מודה שהעולם נברא על ידי בורא עולם שברא אותו בשישה ימים ובשביעי שבת. ברגע ששואלים אותי, למה אתה לא נוסע בשבת? למה אתה לא מעשן בשבת? למה? אני אומר, כיוון שהקדוש ברוך הוא שבת מכל מלאכה, והמלאכות האלה הן אסורות, לכן אני שובת. בזה אני מעיד שהעולם נברא בשישה ימים ובשביעי שבת. אדם שלא שובת בשבת, הוא כופר בבריאה על ידי בורא שברא בשישה ימים ובשביעי שבת. לכן זה חמור ביותר. לכן חילול שבת חמור ביותר. למה אנחנו עומדים ואומרים, יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם ויחל אלוקים ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה וישבות ביום השביעי? למה אנחנו אומרים את כל זה? משום שאנחנו מעידים עדות, זו עדות, אומרים את זה בעמידה, ומעידים שהבריאה נעשתה בשישה ימים ובשביעי שבת. זאת אומרת, מצד התורה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו זה מסוג הדברים הלא קשים.